שלום וברכה, שלום הרב מדן. שלום וברכה לצופים ולמאזינים, שלום הרב אבדון. בשבוע שעבר, אני מוכרח להגיד, הפתעת אותי כאשר לימדת את הזכות על אמירתם של המרגלים, ואני בעינינו כחגבים, אבל ציפור קטנה לחשה לי שאתה, יש לך לימוד זכות גם בפרשת קורח, לא פחות ולא יותר, על שני האנשים, דתן ואבירם, שלא פחות ולא יותר אשימו את משה באחת האשמות החמורות ביותר, ובשפה מאוד צינית ובוטה, המעט כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש. כן, אתה כל הזמן מדבר שאתה תיקח אותנו לארץ זבת חלב ודבש, אתה העלית אותנו מארץ זבת חלב ודבש, מצרים היא בעיניהם ארץ זבת חלב ודבש, ומעבר לזה הטענה לי כי תסתרר עלינו גם מסתרר, והעיני האנשים ההם תנקר, לא נעלה. כלומר, הם מאשימים את משה גם בשחיתות, ומשה מיד זועק ואומר, לא חמור אחד מהם נסעתי ולא הראותי את אחד מהם. מה טוב ניתן למצוא בשני הנוכלים הללו, דתן ואבירם? כן, השאלה נכונה. אני אתחיל אולי מסיפור קטן שחוויתי באופן אישי. היינו באימון מאוד מאוד קשה של חילוץ וטיפוס גלישה וחילוץ, וגם חילוץ פצועים מעומק הוואדי לראש המצוק. זה היה בקיץ, זה היה בפרשת קורח, כלומר אי שם בין סיוון לתמוז. נמדדו באותו יום בוואדי שהיינו שם, זה היה בנחל הרוגות, נמדדו 48 מעלות. אנחנו עושים את האימון, זה היה קשה, מה שנקרא, שפכנו לאגר. בלילה המדריכים נסעו הביתה ואנחנו נשארנו שם באיזה אוהל חם, יתושים, זבובים, השם ירחם. גם הזירו אותנו שלא לצאת מרחק גדול מדי מן האוהל, כי מסתובבים גם נמרים, תודה רבה. ישבנו בתוך האוהל הזה, כשאנחנו שפוכי לאגר, ואמרנו, וואי, עד סוף השבוע שניסע הביתה, יש עוד 4 ימים, השם ירחם. ואז קם אחד מאיתנו, אני יכול להגיד ידידי ישראל סנדיאל מכפר עציון, ואמר, רבותיי, ככה ישבו אנשים לפנינו, ושמעו, לא עוד 4 ימים אתם מגיעים הביתה, אלא עוד 40 שנה. כך החלה פרשת קורח. הוא אמר, זה בדיוק היה בפרשת קורח. שוב, אנחנו נמצאים באמצע הקיץ. חטא המרגלים היה בתשעה באב. אנחנו מדברים בחודש אב, באמצע הקיץ, במדבר יבש, ברוחות, בחול, בזבובים, בכל מה שאתה לא רוצה, ופתאום מודיעים לאנשים, 40 שנה אתם יושבים פה, כן, עד תום פקודכם לכל מספרכם, במדבר הזה יפלו עצמותיכם. בשביל מה אנחנו כאן? היו כאלה שניסו באמת להפיל להר, ואנחנו יודעים מה קרה. שוב, העצמות שלהם נשארו מפוזרות, לא היה אפילו מי שיביא אותם לקבורה. וזה מצב שבו מתחילה איזושהי תסיסה. ויש תמיד מי שיכול לבוא בטענות ולהאשים, ותמיד נוח להאשים את המנהיג, זה דברים שמוכרים לנו ממקומות נוספים. אני רוצה לומר פה עוד מספר דברים על דתן ואבירם. הם הקריבו קורבן פסח, אחרת הם לא היו יוצאים ממצרים. הם לא היו בין 4/5 שנותרו במצרים, אלא הם יצאו. הם האמינו ונכנסו לתוך הים לבין הגלים הגבוהים. והם נכנסו פנימה עם כולם. הם לקטו מן, הייתה להם עבירה, אבל בסופו של דבר הם לקטו רק איש כפי אוכלו. הם אמרו יחד עם כל עם ישראל, 2 מילים, נעשה ונשמע. נזכור את זה שהם הלכו, לא מצאנו בהם. הם לא נשאו נשים גויות, הם לא ילדו ילדים נוכרים. הם לא היו המקושש, אם כי לדעתי המקושש היה דוד שלהם, אבל לא משנה כרגע, אני לא נכנס לזה כרגע. הם לא אלה שחיללו שם שבת. הם עשו את הכל, כאן הם באו בטענות, אינני בא חלילה להקל בחטאם, ואינני בא חלילה שלא להצדיק את עונשם. אבל אני רוצה להזכיר לנו את שיטתו של רבי אליעזר.
רבי אליעזר אומר, על דתן ואבירם שנאמר, אין להם חלק לעולם בא ואין להם עומדים בדין, אמר עליהם, הוא אומר, השם ממית ומחיים מוריד שאול ויעל, ומתברר מהגדת רבה בר בר חנה, שבאמת הוא שמע שם, ראה שם איזה תאיר, איזה ישמעאלי, ששומע אותם אומרים, משה אמת ותורתו אמת, ומתברר שבאמת הפסוק הזה, השם ממית ומחיים מוריד שאול ויעל, אני מזכיר מי אמר אותו. אמרה אותו חנה, אמו של שמואל, שהיה מזרעו של קורח. כלומר, היא דיברה על מה שקרה אצל קורח ועדתו, גם על דתן ואבירם, ושוב אני מזכיר את שיטת רבי אליעזר, שאומר שבסופו של דבר הם עתידים לעלות, והקדוש ברוך הוא עתיד למצוא גם להם פתח של תשובה. הזכרת שאמרתי את זה בשבוע שעבר, הוא באמת אומר את זה גם על דור המדבר. ואנו, אין לנו אלה לחכות לפרשות הבאות שבמדי תלמד זכות על זמרי בן סלו ו... לא מבטיח, לא מבטיח. שבת שלום ומבורך.